אנחנו גם רצינו להזמין אתכן, שבוע הבא יש את צעדת השרמוטות ביום שישי, ולאחר מכן יש בלבונטין 7 את פסטיבל חוש שרמוטה, שבו אנחנו נופיע בהופעה המלאה שלנו. זהו, ועכשיו אנחנו נעשה לכם... בלבונטין... נכון, בלבונטין. וזה יהיה השיר המקורי היחיד שיש לנו, ואיתו אנחנו נופיע, ההופעה המלאה. וגם עכשיו. וגם עכשיו. בנוסף, רק רציתי, אם שמתם לב, אז כשאתם יוצאים מחוצה לעשות פיפי או משהו כזה, יש פוסטרים ממש ממש יפים, סטנסילים של סטרפיה מוכשרת.